כשרותם הייתה אז ילדה כמו כולם, היא לא חלמה שתפגוש את יותם. הלכה לצבא, הייתה מדריכה, והנה הם כאן, ויש חתונה. טומבללי, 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 טומבללי. זוג שכזה כבר מזמן לא נראה, לפני האירוע יוצא לחופשה. אני לא דואג, וזה לא חדש, כי עוד שבוע ייסעו לירח דבש. טומבללי, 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 טומבללי. רותם שלנו אישה חכמה, נתנה ליותם לעשות הכביסה, והיא במטבח והוא גם מוכרח לקחת אותה לטיול בשקילה. 5 בבוקר האורות דולקים, וזו שעה שכולם ישנים. יותם יושב אסוני חברים משחקים, ורותם בחדרי החדרים, היא ישנה את שנת הישרים. ואיזה חמודים שיש גם תחביבים, וכך נראית כל המשפחה 3 ימים לפני החתונה. וכך נראים רותם ויותם מתכננים את יום חתונתם. כל המשפחה 3 ימים לפני החתונה. וכך נראים רותם ויותם מתכננים את יום חתונתם.